אני אליאב, אני אדבר על Timeasure, שזה ג'ם שכתבתי, בריסקיפיי, שזו החברה שאני עובד בה. אני טיפה אסביר מה אנחנו עושים along the way, אז בניגוד ל-WeWork שעשו את ה-introduction up front, זה כזה די חלק מהעניין עצמו וחלק מהרעיון של הג'ם, מאוד מאוד קשור לביזנס שלנו, אבל אני מאמין שהוא הוצאנו אותו לאופן סורס כי אנחנו חושבים ואני חושב שהוא יכול לעזור לאחרים גם. בגדול, Timeasure זה כלי מאוד מאוד נוח ומאוד שקוף שעוזר לרובי דיבלופרס לעשות פרופיילינג בפרודקשן, שזה בעיה מאוד מאוד ספציפית, שאני מאמין שהיא מאוד מעניינת, הרבה אנשים לא יודעים שהיא מעניינת אותם, אבל היא בעצם נורא מעניינת אותם. אני רוצה להתחיל במין כאילו assumption כזה, לומר שלדעתי, ככל שהקוד שלנו גדל, יש לנו יותר ויותר ויותר סיכויים שאנחנו הולכים להידפק באיזשהו אופן, מאיזושהי מתודה או מאיזשהו קטע בקוד שהולך לעקוץ אותנו, ואנחנו הולכים לעשות איזשהו פוסט מורטם על זה ולהגיד, כן, היה ככה ולא ידענו מה קרה, וזה היה נראה בסדר בספקים, וזה היה נראה סבבה לגמרי, ובסופו של דבר הגיע איזשהו יוזר עם איזשהו יוז קייס והכניס אינפוט ככה וככה, ובום, דברים לקחו פי שש יותר זמן מאשר הם לקחו ברגיל, והיוזר עזב, והבוסים כועסים, וכאילו, בסה. רוצה להתחיל עם איזשהו גם טיפה קוד. יש כאן איזה קטע קוד, אשכרה בעיה אמיתית שהיה לנו בריסקיפייט. יש איזשהו array של IPs, יצרתי דינמית 10,000 IPs, אני תכף אריץ את זה בטרמינל, להראות לכם שאני לא משקר. 10,000 IP adder זה משהו מהסטנדרט ליברי של רובי שפשוט עוזר לנו בעצם to contain IP addresses, לא להסתובב עם סטרינגים, אנחנו רוצים לתת טייפים לדברים, אנחנו עושים עם IP address, יש לנו איזה 10,000 IP addresses ועוד IP address אחד, אני משתמש פה בפייקר שזה ג'ם שפשוט מייצר מלא מלא דאטה on the go. בעצם יש לנו איזשהו קומפוננטה במערכת שצריכה לוודא, יש קבוע את ה-10,000 IPs האלה, נכנס IP הבודד על שורה התחתונה הדינמית, ואנחנו רוצים לדעת אם ה-IP included ברשימה, משהו נורא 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 כללי, יש כאן שני טייפים, מצד אחד IP adder, מצד שני איזשהו string שהיוזר הכניס. ואנחנו אומרים, סבבה יופי, בואו נעשה כאילו את הדבר הנאיבי, IPs include IP, יעבוד. מצד שני, אנחנו יכולים לעשות איזשהו קאסינג ולהגיד, להיות המתכנת היותר פדנט, היותר כזה מפחד, אולי לא בא מרובי, אומר, יש לי סטרינג, יש לי פה סטרינג, אני עושה קאסינג לסטרינג, ולהמיר בעצם את כל ה-IPs תחילה לסטרינג, ואז לשאול עם ה-IP. מה נראה לכם שאם יש איזשהו הבדל ברנטיים של דבר כזה? יש לנו דרך לדעת את התשובה על שאלה כזאת? כנראה שלא. זאת אומרת, אם הייתם שואלים אותי לפני חודשיים, גם לא הייתי יודע, אין לי מושג. יכול להיות שכן. יכול להיות שלא. מה זה? מפי יעבור על כל הארי. נכון, מפי יעבור על כל הארי, יעשה מפינג לסטרינג. נכון, יש לי פה שניהן, נכון? שתיהן, שניהן. אחלה תשובה, תשובה לא נכונה. No shaming included. זה ספוילר לעצמי. אז בעצם יש לנו כאילו שתי התלבטות בקוד, זה נראה משהו סופר מנדיין, סופר לא מעניין. רוב המתכנתים באים לאיזשהו טסק, עוברים על דבר כזה, לא חושבים על זה בכלל. אנחנו יכולים להשתמש בבנצ'מרק IPS, שזה Iteration per Second, אם אתם לא מכירים, זה כלי מהמם בדיבלופמנט, נורא נורא נוח. אני תכף אריץ את זה ואראה לכם מה קורה. אנחנו בעצם מגדירים ניסוי, אומרים, מקנפגים את הניסוי, תריץ במשך 5 שניות עם שנייה אחת וורם-אפ, ותעשה שני ניסויים. ניסוי זה ריפורט, ריפורט אחד נאיב, את הדבר ה-obvious שאנחנו עושים, ואת הדבר השני, מה שהחבר אמר, שנקרא לו שני N, explicit, עושה את שני הדברים ותדפיס לי comparison. בוא נראה מה קורה שאנחנו מרצים את הדבר הזה. אז מקרה הכינה אותי מראש IRB, טענתי את ה-dependencies, אני אתחיל רק במידה וכדי שאני אהיה ריאליסטי, ככה נראה סתם משהו מפייקר, אני מקבל סתם random IP, ואני אכין כאן 10,000 IPs ב-IP adder. אפשר לראות שזה דאטה שמתנהג כמו, נראה כמו דאטה אמיתי. השאלה הראשונה, לפני שאנחנו עושים ניסויים, אני אשאל את התשובה, את השאלה הקלאסית, IPs include IP, אני מקבל תשובה, הכל עובד, וגם במיפוי לסטרינג של כל ה-IP adders, אני מקבל את אותה תשובה כמובן. השאלה היא, מבחינת פרפורמנס, מה קורה? קטקתי את הניסוי, בואו נחכה את כמה שניות שלנו.
ונוכל לראות ש... תנו לו את הזמן שלו. אוקיי, אז כאן אנחנו יכולים לראות שהתשובה היא שהאימפלמנטציה הנאיבית, בלי לעשות קאסטינג ל-2S, לקחה, היא פי 1.71 יותר איטית. זה לא כל כך מעניין למה, לכאורה. זאת אומרת, מבחינתי כשאני בא לטאסק ואני רוצה עכשיו, כאילו, מעניין אותי בתור כאילו איזשהו רובי גיק לדעת למה. אגב, התשובה היא שכשעושים, כששואלים אם IP adder שווה למשהו אחר שהוא לא IP adder, מה שקורה זה מה שקורה באינקלוז'ן, הוא צריך ליצור אינסטנס של IP adder, וזה אומר שיצרתי 10,000 אינסטנסים בלי שהיה לי בכלל מושג שעשיתי את הדבר הזה. בזבזתי המון המון משאבים, ואז השני N האלה הרבה יותר שווים לי מאשר פעמיים ריצה, פעם אחת של קאסטינג לסטרינג ופעם אחת בדיקה של אינקלוז'ן, הרבה יותר שווה לי מאשר ליצור 10,000 אינסטנסים בלי שביקשתי. לדעתי זו התנהגות מאפנה של IP adder, אבל זה לא בשליטתי. וכאן אנחנו חוזרים בעצם לנושא שלנו. בקיצור, יש לנו איזשהו, רק אציע עוד לכם איזשהו משהו שכאילו, נראה לי שלאף אחד לא היה מושג בעצם שזה מה שהולך לקרות, גם לי לא, לפני שהדבר הזה קרה לנו בריסקיפיי, זה אשכרה בעיה שהייתה. מה שמביא אותי לנקודה הזאת, production is wild, דברים הולכים לקרות, דברים הולכים להפתיע אתכם, יכול להיות שה-10,000 אינסטנסים האלה, יהיו 2 מיליון אינסטנסים, 2 מיליון IPs שצריך לבדוק, יש מלא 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 סינריוס שאנחנו לא יודעים מה הולך לקרות בהם. ולכן אני חושב שמוניטורינג בפרודקשן זה דבר שהוא קורה פחות מדי. אחד הדברים שאנחנו עושים, הרבה מאיתנו, אני מניח, עובדים עם משהו כמו ניו רליק, יכול להיות שדברים אחרים. אני, בריסקיפיי אנחנו עובדים עם ניו רליק, זה לא הפתרון היחיד. אני מאוד אוהב. בניורליק יש את הדבר שנקרא APM, שזה Application Performance Monitoring, ובגדול, גם אם אתם לא עובדים עם ניורליק, אני אעשה בקצרה, נותן לכם איזשהו overview של, זה לא הרצאה על ניורליק, אז אני לא אכנס להדגמות, נותן לכם איזשהו overview על טרנזקציות, כמה זמן טרנזקציה לקחה, מישהו קרא לרוט הזה בקונטרולר, לקח ככה וככה זמן, בצורה אגרגטיבית כמובן, ואתם בעצם מקבלים דאטה די סבבה ודי מעניין לגבי כמה זמן לוקח תקשר איתכם, כ-web-up. הבעיה היא, וה-IPM גם יודע להגיד לכם, אתם מבזבזים ככה וככה זמן בדאטאבייס, ואתם מבזבזים ככה וככה זמן ב-external services אחרים, וככה וככה זמן אינטרנלי ברובי, אבל רוב העבודה שלכם זה לכתוב רובי, ואם הרובי שלכם הוא unoptimized, אז ה-IPM לא הולך לעזור לכם. זאת אומרת, ה-IPM הוא מדהים, וזה המקום הראשון להתחיל להתעסק בו בפרפורמנס, אבל יש דברים שפשוט, ברגע שהטרנזקציות שלנו גדלות, הוא פשוט לא מספיק עושה את כל מה שאנחנו צריכים. זאת אומרת, אנחנו מתחילים להגיע למקומות שזה יופי, אני יודע שיש לי בעיה ברובי, איך אני מוצא את הבעיה הזאת ברובי מהר. ניו רליק, למשל, כן מציעים איזשהו משהו שהוא נקרא method tracer, שמתחיל לעקוב לכם אחרי מתודות, בעיניי מאוד מסורבל, מאוד לא נוח ומאוד coupled לניו רליק. בעצם יכולה להיות לנו איזושהי מתודה אחת, שם down the line, לא יודע, אני מניח שרובנו יצא לעבוד על אפליקציות רלס, שגדלו וגדלו וגדלו, ויש איזשהו root אחד, איזשהו קונטרולר אחד שעושה איזשהו פעולה ענקית, פעולה ביזנסית, ויש שם, לא יודע, יכול להיות מאות מתודות. ללך תמצא את המתודה הזאת, האחת כשדופקת אותך, עם כמו מדוגמה שהראיתי, וזה מספיק כדי להרוס לנו בעצם את החוויה. ויכול להיות עוד יותר גרוע, שאחת המתודות הזאת היא בדרך כלל סבבה, ופעם ב-100 קריאות לרוט היא גרועה. ועכשיו אנחנו צריכים בעצם למצוא איזשהו משהו שהוא נותן את החוויה הגרועה ל-5% הכי גרועים של הטרנזקציות. בקיצור, אנחנו מתחילים, אם אנחנו מתחילים to scale our stuff, ואנחנו רוצים לתת, להתחייב לזמנים בצורה יעילה, אנחנו נכנסים לבעיות. וזו הסיבה שבליתי את Timeasure. בריסקיפיי אנחנו נותנים בעצם charge וגרנטי לסוחרים, זאת אומרת שהסוחרים מעבירים לנו טרנזקציות שלהם, ואנחנו עוברים על העסקה, אומרים אם העסקה היא fraud, לא fraud. אם העסקה היא fraud, אנחנו בעצם אומרים לסוחר, אל תוציא את העסקה, וברוב המקרים העסקה היא לא fraud. ואנחנו בעצם לוקחים איזושהי עמלה, זה איזשהו ביזנס מודל, זה הביזנס מודל של ריסקיפייד בגדול. כמובן שסוחרים באינטרנט רוצים תשובה מאוד מאוד מהר. זה נורא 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 קריטי לריסקיפייד, ערך, אחד הערכים העליונים, שאנחנו כמובן צריכים להיות מחויבים, יש לנו חוזים שאשכרה חתומים עם זמני ריצה שאנחנו מחויבים בהם לסוחרים. זאת אומרת שזה, ההתעסקות הזאת בפרפורמנס שלפעמים מרגישה כמו משהו שאנשים מתווכחים, אני בגו ואני בסקאלה ואני ברובי ומרגיש כמו איזה כאילו קשקוש כזה של אובר גיקיות. בריסקיפיי זה אשכרה משהו ש, ואני מניח שבהרבה ביזנסים אחרים יכול להיות משהו מאוד מאוד קריטי. מה היה חשוב לי בעצם ומה רציתי לפתור? למה בכלל נכנסתי להרפתקה הזאת?
הדבר הראשון שהיה חשוב לי זה שאני אוכל בצורה נורא נורא פשוטה להגיד, המתוד הזה, בקלאס הזה, מעניין אותי לעקוב אחריו. לא עכשיו להתחיל להתבחבש אני רוצה שיהיה לי קל להגיד, אני רוצה לעקוב אחרי הדבר הזה ושגר ושכח. לא רוצה להתעסק עם זה הרבה יותר מדי. והדבר השני זה שאני רוצה לקבל את הדאטה בצורה נוחה. אז הדבר הראשון שחשוב לי זה בעצם להציר בצורה נוחה איזה מפות מעניינים אותי למדוד. יש לנו המון מפות בקוד. הדבר השני שחשוב לי זה לקבל את הדאטה בצורה שקל לי לעבוד איתה וקל לי לקבל ממנה ויזואליזציות, קל לי לקבל ממנה אינסייטס. לא משנה איפה אני בוחר לעשות את זה. במקרה שלי בחרנו לעשות את זה ב-URL אינסייטס. אבל כל מפתח שמשתמש בדבר הזה יכול לבחור לקחת את הדאטה לאן שהוא רוצה, לאן שבא לו, לעשות עם זה מה שהוא רוצה. מבחינתי, אני רוצה לכתוב משהו שהוא unopinionated, שיש לו קונצרן אחד, שזה למדוד זמני, ולהביא לי את הדברים בצורה נוחה, יעילה, ובלי לסכן את הקוד הקיים. בוא נראה למה אני מתכוון. אוקיי, אז הבעיה באמת העיקרית, בדבר כזה, הדבר הראשון שצריך להתעסק איתו, זה איך אנחנו בעצם מודדים זמן של מתודה. שמה שאלה נורא נורא פשוטה, בגלל שאלה פשוטה, נתחיל עם הפתרון המיידי שאני קורא לו, go-to solution, שאני מניח שרובנו נלך אליו בתור פתרון ראשוני. בוא נראה מה קורה. יש לנו איזשהו קלאס פור שמגדיר method bar, והבר הזה does something על איזשהו instance variable buzz, לא מעניין. משהו שאפשר לעשות עם טיפה דיזיין, טיפה יותר, טיפה עבודה, זה בעצם to extend some profiling class, extend נותן לנו class method על full, ולהגיד בתוך אותו בר, לשנות את המתודה ולהגיד with timing, עם איזשהו point, כאילו description של המתודה, איפה המתודה הזאת נמצאת, באיזה class קוראים לבר, ולשים את מה שהמתודה עושה בתוך blog. סבבה, קל. מה שיקרה מאחורי הקלעים זה שיהיה לנו את some profiling class with timing מקבל איזשהו method path פשוט שיהיה לנו רפרנס אחר כך עם מה מדדנו אנחנו עושים time f, time 0 וtime 1 ובין לבין מודדים או אשכרה מבצעים את הקוד yield למי שלא מכיר זה קונספט טיפה מבלבל עם בלוקים העברנו בלוק למתודה הזאת נכון? אמרנו שיש לנו כאן בעצם קריאה לבלוק, אנחנו מעבירים את מה שהמתודה עושה אשכרה בתוך בלוק והיילד הזה אשכרה מריץ את הקוד אנחנו שמים את זה בצד רגע כדי שנחזיר את זה בסוף מדווחים את המדידה לאיזשהו משהו אחר שיודע להתמודד עם המדידה הזאת ומחזירים את ה-return value alright אוקיי, סבבה הדבר הזה, מה שהראיתי עכשיו זה כאילו זה רובי טוב זה רובי שאני כמפתח, הייתי שמח לראות שמישהו עושה, זה אחלה, זה שימוש בבלוקים, זה שימוש בטיפה טיפה מטה פרוגרמינג, קל מאוד, מגניב, אחלה, יש. אז הפתרון שהראיתי באמת ה-go to solution הזה, זה משהו שכנראה ייקח לנו טיפה נעבוד עליו והוא ייקח אותנו סבבה. מי שרוצה לנחש כאילו למה אני לא אוהב את הפתרון הזה, מה הוא מפריע לי, זה היה הדבר הראשון שעשינו. מישהו איזושהי השערה למה זה מבאס אותי, למה כאילו לא בא לי לקחת דבר כזה לפרודקשן? מה אני כותב בכל מקום? נכון. אפשר לומר, כן. היה לך גם... כן, אני חושב לכתוב כל הזמן את הפונקציה הזאת ולעשות שינוי, במקום להגדיר לראש איזה פונקציה אתה רוצה בעצם לעשות. יש אנשים שזה פחות הפריע להם, אני כבר אומר שהיה לנו דיון על זה, יש אנשים שפחות הפריע להם, אני ראיתי את זה, חטפתי חררה. כי אמרתי, אין מצב שכאילו, הבוס שלי יושב שם אחורה וצוחק, כי הוא יודע שכאילו, הדברים האלה מפריעים לי, אין מצב שאני כאילו, שאנחנו באים מדבר כזה ולוקחים את זה הלאה. הסבירות שמישהו ישכח פעם משהו ויהיה איזשהו בלגן, בעצם נוגעים במתודות קריטיות ומתחילים לשנות דברים שהם בכלל סייד אפקט. לא רוצה לעשות דבר כזה, מפחיד אותי רצח. בעצם ה-Timeasure בא להציע את ה-Dream Solution, ואם יש לנו את אותו full class, עם אותו method bar, לא נגעתי, אני רוצה לעשות איזשהו inclusion לאיזשהו התנהגות, ולהציר למעלה בקלאס, יש לי איזשהם מתודות שאני עוקב אחריהם, בעזרת, אני בחרתי לקרוא לזה tracked instance methods, להציר על bar כסימבול, ובר לא לגעת בו. אני לא רוצה לגעת בו, אני לא רוצה לסכן אותו. ההתחלה של הקלאס מבחינתי זה מקום הרבה יותר safe,
והרבה יותר בטוח לעשות שינויים דקלרטיביים מאשר בקוד עצמו. ואני חשב ואומר שמדידות זמנים זה דבר נהדר ונורא חשוב ומוצא בעיות, אבל זה סייד אפקט, הקוד צריך לרוץ, הקוד צריך לתפקד, ואנחנו לא רוצים לשים את הקוד שלנו בסכנה. אוקיי, ברור המוטיבציה, ובעצם כאילו, זה הדבר הראשון שעשיתי, שבאתי לעבוד על טסק הזה, לא היה לי מושג איך אני עושה את זה, לא ידעתי איך לפתור את הבעיה בהתחלה, אבל ידעתי מה אני רוצה כמתכנת, איזה אינטרפייס אני רוצה לעבוד. קצת עבדתי כמו איזה כאילו, כמו איש פרודקט קצת, שאומר, הלוואי שהיה לי את זה, תעשה לי כפתור שנראה ככה, אז גם אני אמרתי, בוא נעשה איזשהו מודיול שאני יכול להשתמש בו, ופשוט לכתוב ככה, ושזה יעבוד. מה זה עושה מאחורי הקלעים, זה לא מעניין אותי. כג'ם יוזר, הרבה פעמים זה הדברים שאנחנו עושים, אנחנו מתקינים איזשהו ג'ם, הוא עושה עברנו דברים, ולא מעניין אותנו איך הדברים האלה ממומשים. אז עכשיו כן יעניין אותנו איך הדברים האלה ממומשים, כי אני חושב שהפתרון של הבעיה הזאת, בעצם ברעיון שלו, אנחנו רוצים לעשות משהו מסביב למתודה. זאת אומרת, הבעיה היא, באסנס שלה, בעיה של wrapping של method. יש לנו איזשהו method, ואנחנו רוצים דינמית, דיברנו קודם, רואי דיבר על הקסמים ברובי, ובאמת אנחנו רוצים דינמית להגדיר דברים שקורים מסביב למתודה, בלי לגעת במתודה עצמה. לרוב אנשים בשפות שהם לא רובי, הדבר הזה נשמע mindfuck, ומה פתאום, וכאילו אתה צריך להיות explicit. בעולם הרובי זה משהו שהוא קצת יותר מקובל, וזה בעצם האסנס של, של, של הבעיה הזאת. אז איך אנחנו בעצם עושים דבר כזה? על זה דיברנו, הסברתי שהייתי רוצה להשתמש באמת בקלאס מקרו, כשאני מדבר על קלאס מקרו, אני מתכוון לדבר הזה. זה קצת כמו has many, או utter accessor, או validate presence of, כל מיני דברים כאלה, שאנחנו בעצם קצת כזה דקלרטיבית אומרים דברים לגבי הקלאס. מדהים. אז איך אפשר אשכרה לגרום לדבר הזה לעבוד? אחרי שיש לנו dream interface כזה, ואנחנו צריכים אשכרה להפשיל שרבולים ולעשות את הדבר עצמו. אני אעשה ממש ריקאפ קטן, כאילו, על דברים שרואי טיפה, תיאר, מזווית טיפה שונה. אז רואי דיבר על על העץ ירושה. אני רוצה לדבר על ancestors chain, שזה, שהמתוד lookup path בעצם עובד, מלבד הסינגלטון קלאס שרואי תיאר, הוא עובר בעצם על העץ ירושה הזה, שכולל גם included modules. בעצם ברובי included modules הם בסך הכל דרך להתערב בירושה בלי לרשת. זאת אומרת, קרנל שרואי דיבר עליו, בסך הכל הוא לא אובייקט, הוא מודיול שאינקלודד בבייסיק אובייקט, סליחה, באובייקט, ולכן אובייקט יורש מקרנל למרות שהוא לא הסופר קלאס שלו. אם יש לנו איזשהו סטרינג, the lazy fox, לא משנה, הקלאס שלו הוא סטרינג כמו שראינו קודם, והאנססטורס שלו הם סטרינג ברור, לא ברור תכף זה יהיה, אבל בשלב ראשוני זה ברור, קומפרבל, כי כל סטרינג הוא קומפרבל, זה משהו מודיול של string includes אוטומטית, object, kernel, basic object. שום דבר חדש, ראינו את כל הדברים האלה קודם, מקסים. Ancestor chain בעצם מגדיר בדיוק מה שרואי אמר, את ה-lookup path למתוד, עם method, סליחה, עם אובייקט כלשהו מקבל, method call, הוא מחפש בדיוק בשרשרת הזאת, וחצי שנייה, ומוצא את, את המתוד שעונה לו, אם לא, הוא מתחיל את החיפוש עוד פעם עם, no method, עם method missing, בדיוק כמו שרואי אמר, לא מצא, קיבלנו נאום מסדר, כן. פשוטה במודול אחד שאנחנו עושים על אינקלוד, זה אינקלוד? כן, כאילו בדיוק מה שאתה חושב. אם יש כאילו קלאס שאינקלוד פו ואינקלוד בר, אז אותו קלאס קודם כל יורש מפו, ואחר כך יורש מבר לכאורה. זה בעצם הדרך של רובי קצת לתמוך במלטי אינהריטנס, אבל לא באמת, בלי להתחייב לזה. עוד שאלות, סבבה? קול. מגניב, זה קצת דברים כזה שראינו, והדברים האלה אבל הם נורא נורא קריטיים בלהבין בעצם איך לגשת לבעיה של method wrapping, זה השם של הבעיה שאני קורא לה. ובעצם ברובי 2, רובי מוציאה בהרבה בעידוד של הקהילה של ריילס, מכניסה פיצ'ר חדש שנקרא module prepend. מעכשיו כל module יודע להגיב למה שנקרא prepend, שזה חידוש עולמי, טירוף, אין דברים כאלה, כי בעצם זה ההפך ממודול include. module include, תגיד למתכנת בגו או בסקאלה, זה משהו שבסך הכל הוא יוכל להבין, אוקיי, סבבה. מיקסים, מגניב, קול. מודול פרפנד, לא יודע, אולי בפייתון יש, אני לא בדקתי האמת. אני חושב שזה דבר די פסיכי, בואו נראה מה זה אומר. אם יש לנו את אותו פו, קלאס, ואנחנו מסתכלים על האנססטורס שלו, אז כמובן יש לנו את פו, אובייקט, קרנל, בייסיק אובייקט, סבבה. עשינו prepend, שוב פעם, זה מין הצהרה כזאת על הקלאס, ל-my prepended module, ונסתכל עכשיו על ה-ancestors 3 chain, אנחנו רואים ש-my prepended module comes up first, ורק אחר כך פו.
זה אומר, במשמעות הכי בסיסית שלו, שאם אנחנו עכשיו, יש לנו אינסטנס של foo, ואנחנו שולחים עליו איזשהו קריאה, לא משנה, איזשהו מתוד שמוגדר עליו, my prepended module יקבל את הקריאה הזאת ראשונה, ולא foo. וזה מין מיינדפאק כזה, כאילו שהוא קצת מפר איזשהו הנחה בסיסית לגבי object-oriented programming, שכאילו האובייקט הוא קודם כל מקבל את הקריאה, ואז הוא מעלה את זה למעלה בעץ הירושה, ובעצם אנחנו נדחפים בעץ הירושה ואומרים, יכול להיות שאתה האובייקט, אבל אני ראשון לגבי מי מקבל את הקריאות. יכול להיות מאוד מאוד מבלבל, נראה לי שיכול להיות מזה גיהנום של דיבוגים על ההיסטורים. צריך להיזהר עם זה, זה dangerous stuff, אבל זה מאוד חזק. למה בעצם זה חזק? כי זה בדיוק, בדיוק, בדיוק פותר את הבעיה שאנחנו רוצים לפתור. למה זה פותר את הבעיה שאנחנו רוצים לפתור? כן, זה ראינו. זה בדיוק מה שאני צריך לעשות ב-TimeMeasure. אני צריך בעצם להתערב בקריאות למתודות שאני לא רוצה לגעת בהן, נכון? הרי אמרנו, אני לא רוצה לגעת במתודה, אני יכול לגעת במתודה, אני לא רוצה לגעת במתודה, ואני רוצה להתערב בקריאות למתודה, סליחה, זה שכל מה שאני צריך לעשות בשלב הזה, זה בעצם ברמה הכי גבוהה, זה להיכנס איזשהו קלאס שעושה include the time measure, לדחוף לו שם איזשהו prepended module, להגדיר את המתוד שעושים עליו tracking, לעשות המדידות, לעשות סופר באמצע, לתפוס את החומר, את ה-return value, לדווח את המדידות ולהחזיר את ה-return value של המתוד. זה בדיוק מה שראינו בקוד הנאיבי. אז זה, סליחה על החזרה אחורה, הייתי צריך לשכפל את השקופית. הדבר הזה נשאר אותו דבר, time 0, time now, UTC, ואז להריץ את המתודה, אולי הפעם לא עם yield, אלא עם סופר, אנחנו עושים סופר והולכים בעצם אחד למעלה באבא, הייתי צריך לשים את השקף הזה, לוקחים, הסתיימה הריצה של המתודה, נשים T1, נדווח את המדידות ונחזיר את המתוד. זה כל מה שקורה, אני אולי אראה בסוף טיפה את הקוד, אני פשוט לא כך אוהב, אני לא כך אוהב, קפיצות לגיטאב ול-IDE באמצע ההרצאה, אבל... רגע, הדבר שבאמת גם אומר שאתה קורא סופר, אבל קורא בעצם למה שאתה מצפה לעצמי. כן, כשאנחנו מסתכלים, סליחה על הקפיצה המשוגעת, כשאנחנו נמצאים, כשאנחנו באיזשהו אינסטנס של פו, ונניח שפו מגיב לבר, ראינו שהוא מגיב לבר, בר מוגדר כאן, נכון? ראינו, אנחנו הגדרנו אותו. אם נצליח להגדיר על ה-prepended module את בר, או שהוא מוגדר לו כבר מראש את בר, והפריפנדד מוג'ול, אשכרה פריפנדד על פו, הוא הראשון שקבל את הקריאה. ברגע שעשית סופר, זה פשוט הולך, זה סופר. כשאת אומר סופר, לכאן הוא הולך, לא באמת, זה ייצוג של קוד C שרץ מאחורי הקלעים, אבל בגדול, לכאן הוא הולך כדי לחפש לאן הוא רוצה לקחת את הסופר הלאה. זה, כשאנחנו עושים סופר, זה אנחנו מתכוונים. אז הבנו בגדול איך זה הולך להיראות. הסיבה שאני לא מראה את הקוד הוא שבפועל זה טיפה, יש טיפה יותר מורכבויות שאני לא רוצה לבלבל איתן, אבל נראה לי שהרעיון עצמו הוא די ברור. היה לנו בעיה של method wrapping, ברגע שגילינו על prepended modules, אני ספציפית קראתי על זה גם בספר המדהים שרועי ציין, Metaprogramming in Ruby של פאולו פירוטה, באמת, ספר טירוף, הכי כתוב ברור, הכי נהדר ומקסים, מאוד מאוד ממליץ, סופר קרי. אבל נשארנו לעשות בעצם את כל העבודה, זאת אומרת, מתכננת עכשיו, יופי שאנחנו יודעים מה זה prepend, יופי שאנחנו יודעים מה זה סופר, אנחנו נורא נורא אינטליג'נט, ואנחנו בסוף דיברנו על dream interface. מה שתיארתי עכשיו נשמע סופר in the know, סופר ספציפי מדי, ובעצם שלב הבא היה ליצור את האינטרפייס הזה, שיהיה נוח לעבוד איתו. אני רוצה, ראינו, לעשות include the time measure ולהציר על מתודים. איך מזה, מ-include the time measure, אני הולך לקבל עכשיו בכלל prepended module שהוא ספציפי לקלאס, ושלא יהיה לי זליגות בין קלאסים. בעצם כל מודיול שאנחנו עושים לו include, אם הגדרנו include על המודיול, יש לנו שם איזה הוק שרץ. בשלב הזה, מה שאמרתי, מקסים, אני הולך לעשות, להגדיר שעושים include ל-time measure, הוא מזהה מי עושה, מי הוא self, מי אותו object in question שעושה include, תיצור דינמית, זה עוד אחד הדברים שאפשר לעשות, שאפשר לעשות שהם רואי רע, שהוא יוצר קלאס דינמית ומגדיר לו דברים, אני לא יודע איך הולכים לקרוא לקלאס הזה, נותן לו שם דינמית משהו של TimeMeasure, תכף נראה את זה, ומגדיר לו את המתודים אחר כך לפי מה שהיוזר יבחר. אבל קודם כל אני מכין איזשהו מודיול ריק, קונטיינר אם תרצו, ומאנג'קט אותו שהוא יהיה prepended module לאותו קלאס שעשה include the TimeMeasure. מבחינתי כל מתכנת שמשתמש בג'ם יכול לעשות include באיזשהו, איזה קלאס שבא לו, אין לי מושג מה הולך להיות השם של הקלאס הזה, obviously. ובעצם, זה מה שמאפשר לי לעשות include time measure ולא להתעסק עם prepend ושום דבר כזה, כי לא מעניין אותי להתעסק עם prepend. ומאחורי הקלעים באמת,
יש לי, אני קורא להם אינטרספטורים. יוצר איזשהו קלאס, אינטרספטור, מתערב, הולך לעשות לו פריפנד. ברגע שעשיתי include the time measure לקלאס פו שלי, אני יכול לראות שהאנצסטורס שלו, אנצסטורס אגב זה אחלה מתוד, אפשר לקבל מזה הדבר הזה. יש איזשהו פו אינסטנס אינטרספטור ורק אז פו. ורק אז time measure, time measure בכל זאת הוא included module, הוא נכנס בשרשרת ירושה. וכמובן האינטרספטור שלי. זאת אומרת, סוג של רימיתי את היוזר. היוזר עשה include למודול וקיבל משהו שהוא על תחילת השרשרת ירושה בלי שהיה לו מושג. בתרבות הריאליזית זה נקרא include and extend, זאת אומרת, אני עושה קצת סוג של, אני עושה include וקוראים עוד דברים על הדרך שאני לא מודע להם. שוב, מאוד מקובל בעולם הרובי, אני מניח שבשפות אחרות אנשים will frown upon this. השלב הבא, מה שנשאר לי זה בסך הכל בעצם למלא את האינטרספטורים האלה, את אותם prepended modules במתודות דינמית. מה אני צריך לעשות? היוזר מצהיר לי על methods שהוא רוצה למדוד, אני הולך ושותל באינטרספטורים האלה דינמית, define method, מתודות. זה בגדול כל הסיפור של time measure. נשניה הרי ממש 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 בקצרה את הקטע בקוד. Alright. אז בגדול, כשמישהו קורא ומבקש למדוד מתודה ב-Time Measure, מה שקורה זה שקורה ל-Tracked Instance Method, וכל מתודה כזאת מקבלת addition ל-Interceptor, וכשאנחנו אומרים add method to interceptor, אותו interceptor עושה class eval, הנה דוגמה חיה לקלאס eval, בלייב, אני לא יודע איזה קלאס יש לי, ניגש לקלאס דינמית, עושה עליו define method דינמית על אותו method name, ואומר לו, לך. תדווח ל-API הכללי של time measure, תעשה את המדידה, אני לא רוצה להיכנס לזה כי זה פחות מעניין, אבל רציתי להראות את זה ספציפית כזו דוגמה חיה לקלאס evil, זה בדיוק הדוגמה שאנחנו עושים איזשהו משהו library כזה, שאנחנו לא יודעים שהוא לא הביזנס שלנו, אנחנו לא יודעים איך היוזרים השתמשו בנו, ובעצם מעבירים דינמית את הקריאה הלאה. מגניב. זה כל העניין, זה באמת לא דבר כל כך מתוחכם, איך זה? זה לא דבר כל כך מתוחכם ברגע שאנחנו מכירים את הטול, ברגע שאנחנו מכירים בעצם איך השפה עובדת, מכירים מה רובי מציעה לנו, והיא מציעה לנו את instance, את class eval, והיא מציעה לנו את module prepend, והיא מציעה לנו את define method dynamic, אנחנו יכולים לעשות הרבה מאוד דברים. כמובן שעם with great responsibility comes great post-mortems, תקחו את זה ב-easily, אני אעשה איזה overview כללי. אנחנו עושים include ל-time measure בקלאס שאנחנו רוצים להשתמש בו, קוראים לקלאס מקרוס שלנו, tracked instance method, tracked class method. בשלב הזה, זה כל הדבר הזה קורה בעלייה של הסרבר כנראה, אנחנו כנראה עובדים על web-up, לא חובה כמובן. וברנטיים מתחילות להיכנס קריאות למתודות האלה, יגיעו הקריאות יגיעו בהתחלה לאינטרספטור, לכל מתודה, כי האינטרספטור נכנס ראשון, לרוב המתודות שלא, כנראה לא מוגדרות להם מדידות זמנים, לא מוגדרות להם מדידות טיימג'ר, סליחה, האינטרספטור לא יודע להתמודד איתם, יעלה אותם לאבא, ואבא מגדיר אותם, סבבה. למי שכן מוגדר מדידות זמנים, האינטרספטור נכנס, בעצם מודד זמן, מבצע את המתודה, מודד זמן, ושולח את זה למה שהגדרנו שאנחנו עושים לעשות עם טיימג'ר. בכלל לא דיברנו עכשיו מה קורה, מעבר לפן הזה של מדידות זמנים, כל הדבר הזה בינתיים לא נותן שום דבר לאף בוס שלי ששואל אותי מה קורה עם המתודה הזאת. אני לא יכול לעשות שום דבר עם הדאטה הזאת, אז מה באמת אנחנו יכולים לעשות עם הדאטה הזאת? בשביל זה, time measure, לא יודע מה מצבים זמן, time measure בעצם מבוסס על מה, הקונפיגורציה בtime measure בעצם היא משהו שראיתי בכמה ג'מים שיצא לי להשתמש בהם ומאוד אהבתי, שאני יכול בעצם להכניס למדות, שזה callable objects כאלה, בתור קונפיגורציה. זאת אומרת, אני מקנפג את time measure ואומר, היי, קח פונקציה בעצם, שה-API בינינו אומר שאני מצפה שתעביר לה ככה וככה וככה, ותעשה עם זה דברים. כשנגמרת מדידת זמנים, בעצם יש T0, T1, method name, מבחינתי כל מפתח יכול לאנג'קט פונקציה שמקבלת את הפרמטרים האלה, לעשות מזה מה שבא לו. בדיפולט, time measure עושה את הדברים שהוא יודע לעשות, שזה בגדול לדווח לפרופיילר שלו, שאוגר לנו את המתודות, אני אדבר על זה עוד שנייה. אבל הדברים שאנחנו יכולים לקנפג בטיים מז'ר, זה באמת מה לעשות עם כל collected measurement כזה.
כל פעם שהייתה קריאה למתודה, אנחנו יכולים לעשות את זה מה שבא לנו. אם אתם חושבים שהצורה שאני ממשתי את הפרופיילר היא inefficient, מבזבזת לכם זמנים, כמובן שאנחנו רוצים לכתוב, ברגע שהייתה לנו מדידה של איזושהי מתודה, אנחנו רוצים להיות סופר לין, לעשות משהו סופר מהר, כדי לא לבזבז באופן אירוני זמנים על דיווח של הזמנים, שזה יהיה די אפיק פייל. במידה והיה לנו איזשהו רסקיו, משום מה, כתבנו משהו אחר, ניסיתם לאתגר את הפרופיילר של טיימאז'ר, והיה רסקיו. כמובן שאנחנו לא רוצים שזה ידפוק לנו את כל הקריאה למתודה, כי שוב פעם זה מפר את ההסכם הראשוני הזה של אתה מפתח, אתה רוצה למדוד זמנים, סבבה, אל תדפוק לי את הביזנס. אנחנו חייבים להיות סופר רזיליאנט בכל מה שאנחנו עושים בדבר כזה. אז גם הרסקי הוא בעצם פרוק, בעצם קולבול אובג'קט שאתם יכולים להעביר פנימה, איך להתמודד עם האירו. סבבה. טסטים, אין שום משמעות לטיימאז'ר בטסטים, אין שום משמעות למדידות זמנים בטסטים, לדעתי, זה משהו שאנחנו כאמור, אני תכף אדבר טיפה על העניין הפרודקשני, אבל כל הרעיון הוא לעשות מדידות זמנים בפרודקשן. בטסטים גם זה לא יעבוד, כי R-Spec, אנחנו עובדים ב-R-Spec, אני לא יודע מה קורה במיני טסט, אבל ב-R-Spec, Prepended Modules די דופקים את כל השימוש ב-R-Spec Mox, הוא לא יודע לאכול את זה והוא זורק אירורים, לא מוכן להריץ לך את הספקים. אפשר לחבות את time measure all together בלי שום בעיה, אתה פשוט אומר לו, אם ה-environment של Rails, אם אתם ב-Rails או סינטרה, היא טסט, אל תעשה את הקסם שלך. ומה אתם רוצים לעשות עם הדאטה של הפרופיילר? במידה ואתם כן עובדים עם הפרופיילר, יכול להיות שאתם רוצים לשים את הדאטה ב-Redis, יכול להיות שאתם רוצים לשים את הדאטה ב-in-memory, לא משנה. איפה שאתם רוצים לשים את הדאטה זה הכל configurable. כל הרעיון הוא בעצם שמבחינתי ככותב ג'ם, זה לא לכפות על היוזר את איך שאני תופס את העולם. אני רוצה לתת ליוזר, גם אם אני חושב שהוא טועה, והוא יכול להיות שהוא טועה, הוא לא רוצה להשתמש בפרופיילר שאני כתבתי, סבבה. תכניס בכיף מה שבא לך. אני אדבר רק על הנקודה הזאת, בעצם על מה לעשות עם collected measurement, מה שהביא אותי קצת לדבר על production, בזה נתחיל להתכנס איזשהו סוג של סיכום. אז כאמור, אנחנו בדיפולט הולכים לפרופיילר של TimeMeasure, הייתה איזושהי קריאה למתודה, ל-TimeMeasure יש קומפוננטה של פרופיילר שמקבלת את הדאטה הכי הכי raw, time 0, time 1, time 1, שם של המתודה, שם של הקלאס, קל. שומרת את זה בצורה הכי זריזה, הכי יעילה, כדי לא לבזבז לנו זמנים, מדובר במיקרו-סקנדס, לא מעניין כנראה אף אחד. והפרופיילר, מבחינתי, בדיפולט, אין עניין ב... אני לא מנסה לאסוף פה כל סטק. מבחינתי, כל קריאה למתודה צוברת על אותה מתודה באותו קלאס, אני צובר בעצם runtime sum, זה אומר כמה זמן, אם קראו לזה 6 פעמים וכל פעם היה 20 מיליסקנדס, אז סך הכל 120 מיליסקנדס, לא מעניין אותי לצבור את כל הקריאות, בשביל זה יש כל סטק, זה לא מה שאני מנסה לעשות, ברמת המתודה. ובסוף הטרנזקציה, נניח שאנחנו מדברים על איזושהי טרנזקציה שאנחנו מודדים בזמנים, התחלנו את הפרופיילר בתחילת הטרנזקציה, נסתיימה הטרנזקציה ובאפטר של הטרנזקציה, אנחנו פשוט שואבים את הדאטה החוצה ועושים איתו מה שבא לנו. כלומר, אנחנו עובדים עם Insights, Insights זה כלי מהמם של New Relic, אני בעיקר אוהב את הצבעים שלו, ממש ממש יפים. תמיד כיף להסתכל על זה, וגם את הקווירי לנגוויג' שלהם, שהוא נורא נורא נוח. ובסך הכל זה דאטה סטודיו, ומה שאנחנו עושים עם זה, אספר לכם, זה לא איזה סוד נורא גדול, אנחנו בעצם, יש לנו מתודות שהן נורא נורא טיים קריטיקל, אנחנו כל הזמן מדווחים אותן, במידה ואיזושהי מתודה מתחילה לעשות לנו בעיות, אנחנו בעצם עושים דיפלוי מאוד לא מפחיד, שאומרים, היי, יש בעיה עם איזושהי, מישהו כנראה עשה שינוי, מתחילים להכניס declarations לא מפחידים, בקלאסים שאמורים להיות קשורים לאותה טרנזקציה, מהר מאוד מגיעים לבעיה, מהר מאוד מישהו מקבל מזה טאסק או לספרינט הזה או לספרינט הבא, פותר את הבעיה, מוריד את הזמנים, הלקוח מרוצה, אני מרוצה, הבוס שלי מרוצה וכולם שמחים. אפשר להשתמש כמובן בכל כלי אחר שאתם רוצים להשתמש בו, זה יכול להיות לוגינג בתור שלב ראשוני, אם אנחנו עובדים על משהו שהוא קטן יחסית, יכול להיות שמירה לדיבי, אם אנחנו עושים פרויקט גדול, חשוב לנו לאורך זמן, לדעת מה קרה, כאילו לפני חצי שנה עם איזשהו לקוח. אצלנו זה פחות קריטי כרגע, אנחנו לא שומרים את הדאטה הזה לדיבי, זה המון המון דאטה. אנחנו בעצם כל טרנזקציה מייצרים כמויות של דאטה. מבחינתי אני רוצה לוודא שאין בעיות ולזרוק אותו. מגניב, אני רוצה להראות לכם איזשהו לייב דמו. בטיימאז'ר יש ובסייט, עמוד משלו באינטרנט, שבעצם... קצת מציג את הג'ם, זה היה די כיף לעשות את זה, והדבר הזה הוא בעצם, העמוד הזה שאתם רואים פה הוא בעצם Rails App בעצמו, איזשהו view לא עלינו של Rails,
וכתבתי שם בתוך אותה אפליקציה טרייל, זה איזשהו קומפוננטה שנמדדת על ידי טיימז'ר עצמו, זה נורא מטה מצידי. בעצם הכפתור הזה הולך לתרגר איזשהו ג'וב שנמדד על ידי טיימז'ר, ומה שבחרתי לעשות עם טיימז'ר בדבר הזה, זה לא לשלוח אותו לשום אינסייטס ושום דבר, אלא לשלוח אותו חזרה לבראוזר. אני הולך לחוץ על זה, ולא יקרה כלום. אז יש מאחורי הקלעים, יש כאן כל מיני קלאסים עם כל מיני מתודות, והכפתור הזה בעצם הריץ את אותה מתודות, לקח את הדאטה שטיימז'ר ייצר לו וזרק את זה חזרה לבראוזר, רק כדי להוכיח לכם שהדבר הזה עובד. הג'ם הזה באמת עובד, הג'ם הזה פשוט מותקן על האפליקציה הלא מאוד מעניינת הזאת, וזה מה שהוא עושה. בגדול בריסקיפייד הצלחנו להוריד זמני תגובה באופן דרמטי בעזרת הדבר הזה, כמו שאמרתי, הייתה איזושהי עבודה, סתם בשביל לשתף, הייתה איזושהי עבודה בסיסית על פיתוח של האינפרסטרקצ'ר של טיימז'ר עצמו, עוד לפני שהוא נגזר החוץ על הג'ם. אנשים התחילו לקבל משימות ברגע שקיבלנו מדידות, כל צוות כאילו שאמר, בונה, יש לנו, ראיתם את הדבר הזה עם IP header, זה בעיה אמיתית שהייתה בריסקיפייד, משהו פשוט קונקרטי שאמרנו, what the fuck, כאילו, נורא נורא קל להעיף את זה, אנחנו פשוט, לא היה לנו שום דרך לדעת את זה. לפני זה פשוט הנחנו שהטרנזקציה הספציפית הזאת איטית, זה היה גם קורה פעם ב-100 טרנזקציות, כי רוב הפעמים היה 100 IPs, בקיצור, היה די קשה להגיע לבעיה הזאת על פתרון הזה בלי טיימז'ר, הצלחנו להוריד בגדול ב-500%, 400-500%, תלוי איך מודדים, את הזמני ריצה שלנו לאורך כמה ספרינטינג כמובן, רוב הדברים היו דברים מפגרים, רוב הדברים היו low-hanging fruits, כמובן שיש דברים שגיהנום to optimize, מקווה שזה לא רוב הדברים. שאלות? יס. דבר שעוד זה 4-20%, אמרת שאנחנו לא מחפים פה פסקי הכל סטייטס, רציתי להגיד עם הכוונה הכל כולת. זה יביא רגע. פר מטד. אז הכוונה ששם אני שם את הפרופייל על הרצפה המתודה כלשהי, זה נראה את האגריגציה של כל הפרופייל של אותה מתודה, או שאני רואה את כל פעם בנפרד, זאת אומרת לי 15,000 קריאות, שכל אחד יקרא שתיים יש לי. קודם כל, אני מקווה שאין לך 15,000 קריאות. נניח שיש לך. כן, אז אתה בגדול כנראה נכנס, כאילו סינריו אמיתי, שנכנס על איזשהו, בוא נדבר על ריילס, נניח שלא נהיה ריילס בייס, אבל בוא נדבר על ריילס, נכנס על איזושהי טרנזקציה, איזושהי רוט, נקרא איזשהו קונטרולר, התחלת את הפרופיילר, ניקית אותו, כמובן כי אתה מודד פר טרנזקציה, קוראים דברים, בפנים יש מתודות שמוגדרות, ואחת המתודות נקרא 15,000 פעם. כל פעם שהמתודה הזאת נקראה, מה שהפרופיילר של טיימז'ר, הדיפולט יעשה, זה פשוט, אם אין רקורד למתוד הזה, בפעם הראשונה הוא ייצור את הרקורד הזה, ובפעמים הבאות הוא פשוט יוסיף, נגיד, קריאה שנייה, קריאה שלישית עד 15,000, והמיליסקנדס שלקח לרוץ גם אגריגייטד. לכן... כן, לא יהיה לך, אם היה רק מתוך ה-15,000, רק פעם אחת שלקחה הרבה זמן, למשל, memoized method, method שלוקח את כל הריצה שלו, את כל הזמן הריצה שלו לוקח לרוץ בהתחלה, וכל ה-14,999 האחרים לא לקחו זמן, אתה לא תוכל לדעת את זה. אני חושב שזה לא מעניין באופן אישי, עוד לא השתכנעתי שיש use case שבו זה כן חשוב, ולכן מימשתי את הפרופיילר כמו שמימשתי. אם מישהו אחר חושב אחרת, אני פתוח לפול ריקווסט. זה לא היה פועל, כי אני ראה את זה לא יותר קצר, ולכן זה טוב שזה. מה זאת אומרת? אם זה רקורסיבי והיית לוקח, אני גדלת פעם האחרונה, משהו כזה, אז בעצם זה היה נראה כאילו היא מאוד קצרה בגלל שהיא רקורסיבית ולא בגלל שהיא באמת קצרה. נכון, אפשר היה לטעון אבל שאפשר למשמור את כל הדאטה, זאת אומרת להיות מין פיוריסט כזה ולא לעשות את ה-mutating objects הזה שכל פעם מוסיף לעצמו דאטה, אלא פשוט לשמור את כל הדאטה ואחר כך תעשה מה שבא לך. לדעתי זה פשוט בזבוז גם מקום, זה גם כאילו מתחיל, garbage collection התחיל לעוף, נוצרים פשוט הרבה יותר מדי אובייקטים, יש measurement object מאחורי הקלעים, חבל על המקום, אין צורך בזה. כן, אני לא השתכנעתי שיש use case שמישהו צריך את זה. אחד הדברים שלא דיברתי עליהם באמת, שלא שכחתי לטיפה להזכיר, זה בעצם עם האלטרנטיבות. זאת אומרת, יצאנו לדרך ותיארתי לכם פה משהו שהוא בסך הכל היה די heavy לממש, לקח די הרבה זמן, שני ספרינטים, מבחינתי זה הרבה זמן, מהקונספשן של הרעיון עד הסיום. למה לא להשתמש בדברים שכבר קיימים? השאלה הראשונה שכאילו לכאורה באה לראש. הדבר הכי בשל בתחום הזה הוא רובי פרוף. רובי פרוף זה כלי מטורף, אם לא יצא לכם לעבוד איתו, אני סופר ממליץ.
מאוד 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 חזק, אבל הוא מעט לכם, כמובן בצורה אירונית, הוא מעט את הקוד, את הטרנזקציות שאתם הולכים להריץ בטירוף. הוא מאוד מאוד לא מתאים לפרודקשן, אני, מה שבדקתי הוא מעט בערך ב-25%, ככה שלא יוצא לנו מזה כלום. הוא כן מדהים כי הוא גם עושה memory profiling, אני מאוד ממליץ כאילו קצת להתנסות עם זה. הוא מדפיס לכם דוחות פסיכיים של איפה אתם בזבזים זמן בצורה הרבה יותר חזקה ממה שטיימאז'ר עושה, אבל אל תעשו את זה בפרודקשן. כל הרעיון היה לרוץ כמה שיותר מהר, לכן אני גם מציין את זה בהקשר הזה. אגרגציה של דברים ומיוטיישן של אובייקט ולא ליצור כל פעם אובייקט, עוזרת לי להיות lean, super lean, super fit for production. כן. אתה מתכוון שהכל נמדד כל הזמן? עם איזשהו פלאק, לצורך העניין, כן. אז יש לנו, בריסקיפי אנחנו משתמשים משהו קצת דומה. זאת אומרת, יכול להיות מצב שיש איזשהו קלאס שעושה include לטיים מז'ר ויש לו tracked instance או class methods, והם לא יגיעו לאינסייטס. כי יש איזשהו באמת פלאק כזה שמחבא אותם. מבחינתי זה כאילו לא קשור לג'ם. זאת אומרת, זה משהו שיכול להיות שצריך להיות ג'ם משלים שעושה את זה, אבל הרעיון שלי הוא, אני לא רוצה למדוד, אני לא רוצה to pollute the global namespace ולהתלבש על כל הקוד שלך בלי שאתה מבקש את זה. מצד שני, אם אתה רוצה לחבות דברים דינמית או להדליק אותם דינמית בלי לעשות דיפלויים, שאני סופר מבין את הקונצרן הזה, אנחנו לא עושים, כל פעם שאנחנו מפעילים מדידה, אנחנו לא עושים דיפלוי. יש לנו דברים קבועים שאנחנו מחבים ומדליקים מהדאטאבייס. להגיד שזה משהו שהיית רוצה להכניס לג'ם? אז כזה פיצ'ר פלאגים שאתם מנהלים, כאילו... כן. יש לנו פיצ'ר טוגל כללי, דיזיין פאטרן אחר שאני סופר ממליץ עליו, שאנחנו בעצם משתמשים בו גם בשביל טיימאז'ר, האמת שהוא ספציפית לטיימאז'ר במקרה הזה, הוא לא חלק מהפיצ'ר טוגל הכללי. יצרנו איזשהו מודל בעצם ברייל, שלמי מותר לשלוח דברים לאינסייט מטיימאז'ר, לפי קלאס ניים, ואנחנו יכולים לחבות אותם ולהדליק אותם בלי לעשות דיפלוי. עכשיו בצורה הזו אנחנו יכולים לרוץ הרבה יותר נקי, כן, גם דיפלוי לוקח קצת זמן, צריך לעבור את ה-CI, זה... סבבה. קונצרן מעולה, זה סופר נכון. עונה לך השאלה? כן. יכול להיות שבגרסה עתידית, אם אני אחשוב על צורה אינטליגנטית להכניס את זה לג'ם, שהיא לא אונס של הג'ם מבחינתי, אז אולי אני אחשוב על זה. אתה יכול לפתוח לי פול ריקווסט. כן. סליחה? סקאוט, ניסיתם? לא. לא מכיר סקאוט. זה בזה איתו שאלה. כן. אתה יכול לדעת, יש שמיכה באקסטרונות הניחוד? אוקיי, אז כן, במובן הזה, אם יש איזשהו מתוד על שקורה למתוד, שקורה למתוד, שקורה למתוד, וקראנו ומדדנו רק את המתוד על, אני לא יודע מה קרה בפנים. זה אופציה שאני חושב עליה, של כן איכשהו לסחוב את הדאטה הזה הלאה. זה לא פשוט לעשות את זה. יכול להיות שזה משהו שצריך להיכנס. אבל לא, כרגע זה לא משהו נתמך, במובן הזה כן, אם אתה, יש לך חשד במתודה מסוימת, עליתי על זה מה-APM, שמתי מדידות על כמה מתודות עיקריות שם, ואני בעצם מעמיק את המדידה כרגע ידנית, אני מקווה שבגרסאות עתידיות, הדבר הזה יוכל לבוא יותר באופן אוטומטי. הניסיון הראשוני שלי בזה היה לא כל כך מוצלח, מהצד שלי, אני מקווה שאני אוכל לפתור את זה בהמשך. לא, כרגע זה לא נתמך. קול. כן. דיברת את ההשפעות הפרפורמנס של הפסקה הזאת לעומת, למשל אפילו איריס מתד, בתוך אותו קלאס. מה השאלה אז?
זאת אומרת, פה אתה עושה את הקוטן, זאת אומרת שכל פעם שאתה שולח method call, אז זה מתחיל שם. נכון. אז נכון, יש את ה-method cache, אבל בכל זאת, לפעמים זה מוריד את הזמן. זה נכון, אוקיי. אז יש פרק שלם בספר של פאולה פורוטה על למה אליאס מתוד ואליאס מתוד צ'יין שהכניסו ברילס זה מה שנקרא פייל שריילס ניקו את כל האליאס מתוד צ'יין בתוך ריילס 5 בזכות מודול פרפנד. הם החליפו את כל הקריאות לאליאס מתוד צ'יין כי הזמן הזה שאתה מדבר עליו של כאילו לעלות קריאה בעץ ירושה, קריאה אחת בעץ ירושה, הוא זמן שאלא אם כן אתה עובד על משהו בשבק, או אני לא יודע, כאילו הוא רוקט סיינס, כנראה שהוא לא אכפת לכם לנו. זה כזה פרגמנט של מיקרוסקנד, שזה מין הגבול הזה שבו לא כדאי להיכנס לפרפורמנס אופטימיזיישן. כן, אז נכון, אתה מבזבז זמן בלעלות, בלעשות עוד חיפוש של מתוד, הזמן הזה מבחינתי הוא לא קיים, לא בלבלים שאנחנו מדברים עליהם של מיליסקנד. זה בגדול הסוף, יש לי, סליחה, יש לי, דיברנו על הסאמרי, APM זה אחלה, Timeasure משתמש במודול פרפנד, פשוט רוצה לסיים, לא לעכב אתכם, method wrapping זה מדהים, אבל תיזהרו, זה יכול להיות מסוכן, יצא לראות אנשים ברדיט בוכים על כל מיני אסונות שקרו להם, לא כדאי, אני מאוד ממליץ על הטכניקה הזאת של לעבוד דרך Dream Interface, אני חושב שזה מאוד מאוד עוזר להגיע לקוד יפה ולהגיע לקוד שאתם אחר כך שלמים איתו ואוהבים אותו גם שנה אחרי, ולא להתחיל ישר מהאתגרים הטכניים, אלא לחשוב קצת כמו פרודקט כשאנחנו באים לפתור בעיה גנרית. מוניטורינג פרודקשן יכולה להיות מאוד מאוד עוזר, סיפרתי את הסיפור של ריסקיפייד, אחרי היום בריסקיפייד זה משהו שהוא פשוט בשגרה, אנחנו כל הזמן מודעים בזכות הדבר הזה לזמנים, ויכול מאוד להיות שגם באפליקציה שלכם זה משהו שיכול לעזור לכם. באיזה פתרון שתבחרו. משהו שפחות נגענו בו, כי חשבתי שאולי נפתח ניו רליק, אבל כשאנחנו מוצאים דאטה החוצה, אנחנו רוצים בעצם להוציא את הדאטה בצורה הכי טובה שאנחנו יכולים, כדי שיהיה לנו נוח לעבוד איתו בחוץ. זה אומר שיש איזשהו תהליך של אקספורטינג, שבו אנחנו מכינים את הדאטה אצלנו, לא כל כך נכנסנו לניו רליק, אז זה פחות רלוונטי. מאוד ממליץ על הספר של פאולה פורוטה, גם הספר Eloquent Ruby, זה אחלה ספר. אני אשלח את המצגת, יש גם לינק לבלוג פוסט שחלק מהרעיונות שאובים ממנו, של הש רוקט, שזו חברה מגניבה שעובדת ברובי ובריילס. לטיימז ראש גיטה, יש את האתר של הדמו, יש רובי ג'יימס, ויש שני בלוג פוסט שכתבתי די לעומק קצת על המימוש, נכנסתי יותר פרטים מה שנכנסתי פה, למי שמעוניין. מוזמנים לקרוא אותי במדיום, אני כותב על רובי, קצת בטוויטר, וזהו. תודה רבה.